כל שבוע מעגלי המחאה מתרחבים, ציבורים חדשים מצטרפים, ציבורים חדשים שמבינים את גודל הסכנה. החברה הערבית היא 20% מאיתנו. הם השותפים שלנו. הם 2 מיליון אזרחים ואזרחיות. הם יהיו הקורבנות הראשונים והמרכזיים של ההפיכה המשטרית. ובואו נזכור שגם הפעם היחידה שנתניהו וכנופייתו נזרקו הביתה, גם אם לרגע, זה היה בזכות השותפות איתם. כי אין דמוקרטיה בלי האזרחים הערבים. אין דמוקרטיה בלי האזרחים הערבים. ויותר ויותר מאיתנו, יהודים וערבים, מתחילים להפנים את זה. ולכן הערב, שאלו פה איפה הם, הערב, נציגים של החברה הערבית ידברו בהפגנות בירושלים, בחיפה, בבאר שבע, בנתניה, בנס ציונה, וכאן הערב בתל אביב. אני שמחה ונרגשת להזמין את הפעיל החברתי וחברי הטוב, איברהים אבו אחמד. אחיי ואחיותיי, ערבים, יהודים, מוסלמים, נוצרים, דרוזים, צ'רקסים, בדואים, ימנים ושמאלנים, אשכנזים ומזרחיים, חילונים ודתיים, וכל קבוצות העם. המאבק הזה הוא של כולנו. צריך לזכור, דבר ראשון, שכמו שמלמדים אצלנו, וחלקנאכום שעובן וקבאיל לתתערפו, ובראנו אתכם לעמים ושבטים כדי שתכירו זה את זה. כולנו שונים. כולנו שונים, אבל זה מה שמייחד את כל אחד ואחת מאיתנו. אבל במקום זה מנסים לשסע בינינו. וצריך לזכור שהדבר החשוב מכל הוא מה שכן מאחד בין כולנו. בסופו של יום כולנו רוצים לחיות כאן בכבוד, בשלום ובביטחון אישי. ובשביל זה חייבים דמוקרטיה חזקה ובליבה בית משפט עליון חזק. אני רוצה לדבר איתכם כאן היום כאזרח ישראלי, ערבי ופלסטיני. אני גם וגם ולא או או, או. ואני קורא לאחיי ואחיותיי בני החברה שלי, החברה הערבית בישראל. המאבק הזה הוא גם המאבק שלנו. סליחה, המאבק הזה הוא קודם כל שלנו. הדמוקרטיה בישראל היא לא מושלמת ויש בה פגמים. ואצלנו בחברה הערבית לפעמים שואלים האם בכלל אפשר לקרוא לה דמוקרטיה. בתי המשפט בישראל לא תמיד עמדו עם הצדק ולא תמיד היו בצד הנכון של ההיסטוריה. אבל
ולמרות זאת, אני רוצה לשאול אתכם, אם משהו פגום, האם נפגום בו עוד יותר? מה עדיף, לעבוד קשה על דמוקרטיה עם פגמים או לדהור אל דיקטטורה מושלמת? יש כאלה שסבורים אצלנו בחברה הערבית שאין לנו יכולת להשפיע. ואני רוצה להזכיר להם שהממשלה הזאת קמה בהפרש של כ-5,000 קולות בלבד. 5,000 קולות שאנחנו, החברה הערבית, יכולנו להביא. די לעמוד מנגד. הגיע הזמן שניקח עמדה ונהיה אמיצים. אם החלטנו לחיות כאן בשלום, אז הגיע הזמן לדאוג לעתיד שלנו. ואם הרפורמה הזאת תעבור, ייקחו מאיתנו את מעט יכולת ההשפעה שכן יש לנו, ואז לא נוכל אפילו גם לעזור לאחינו בצד השני של הגבול. ואני רוצה לשאול את האנשים, מה יקרה כשהממשלה תחוקק חוקים עוד יותר גזעניים נגדנו? מה נעשה ומי יעצור אותם? ואז אם נרצה למחות, ויטילו עוצר על נצרת ועל שפרעם ועל אום אל-פחם ועל סכנין, מי יעצור אותם? רק בית משפט עליון חזק. הרגע הזה יחרט בספרי ההיסטוריה, וכשהדורות הבאים ישאלו אותנו איפה אנחנו היינו, החברה הערבית, מה נגיד להם? מה נגיד להם? שעמדנו מנגד, שחשבנו שזאת בכלל בעיה של יהודים? בואו נהיה אמיצים וניקח את הצעד הראשון היום. בואו נאבק למען עתידה של הדמוקרטיה במדינת ישראל. יש כאלה שמנסים להשתיק אותנו, את החברה הערבית. אנחנו לא ניתן להם. ואני קורא לכם מכאן, לחברה שלי, להפגין ולהשמיע את הקול שלנו בנצרת, בשפרעם, בסכנין, באום אל-פחם, ברהט, בכל עיר, יישוב וכפר ערבי במדינת ישראל. זהו רגע היסטורי וגורלי בעתיד שלנו, והגיע הזמן שנלחם בשביל הזכויות שלנו, בשביל העתיד שלנו ובשביל עתיד ילדינו. המאבק הזה הוא של כולנו. זה בידיים שלנו, חברים. שוקרן ותודה רבה לכולכם.